מייסרשני דף ל"ב, אנחנו מתחילים לקראת סוף העמוד. המשאיל קנקלים למייסרשני. אמר רבי זעירא, אמרה תורה פורטהו במקדש וקונסרו בגבולים. זאת אומרת, שאתה מגיע למקדש, הכוונה לעיר הקדושה, לירושלים. פורטהו, אתה יכול לקנות בכסף, מייסרשני שהבאת אוכל. לעומת זה בגבולים, קונסרו, תכנס אותו לכסף כדי שתוכל להביא אותו לירושלים. מה במקדש? יצא קנקן לחולין, במקדש הכוונה בירושלים. כשהוא יקנה בירושלים קנקן של יין. אומרים שהקנקן תפל אל היין, וברגע שהוא גמר לשתות את היין של המייסר שני, הקנקן יצא לחולין. לא אומרים שהוא קנה אותו בנפרד בכסף מייסר שני. אף בגבולים, גם נגיד שהקנקן תפל ליין, וממילא נתפס קנקן גם כן בשם של מייסר שני. זילף לתוכם סתם, הכוונה סתם, שהוא זיל... מילא את החביות ביין של תבל. עד שלא גפן לא קנה מעשר, משגפן קנה מעשר. ויש לנו כאן במשנה שלושה קטעים, שלוש בבות. יש דיון לגבי הקנקן, שאתה אומר עד שלא גפן, הקנקן לא נקנה למעשר משגפן כן נקנה. יש דיון שני, לגבי עולות ב-1 ו-100. ודיון שלישי לגבי תורם מאחת על הכל. אז בפשטות שאתה קורא את המשנה, כל החילוק הוא אם הן סגורות או לא סגורות. אז הגמרא באה לדייק אותנו, שלא על זה עומד החילוק, אלא כך. רב חיה בשם רבי יוחנן, כן אם את מתניתה, אם עד שלא גפן קרא שם, זו שאלה מתי הוא קרא את השם מייסר על התבל הזה. לא קנה מייסר. כי אני אומר, היין עומד לבד. מי שגפן קר השם, אז קנה מעשר את הקנקן. כי זה נהיה חבית חשובה, חבית סגורה. אז הוא קורא שם על היין ועל הקנקן. עכשיו עוברים לחלק השני במשנה. עד שלא גפן קר השם, עולות באחד ומאה. משגפן קר השם, מקדשות כל שם. אז שוב פעם, גם פה, אם הוא קרא להם שם תרומה כשהן היו פתוחות, אפילו שהן עכשיו סגורות, החבית לא חשובה, והיין הוא יין של הוא בטל באחד ומאה. אבל אם הוא קרא שם תרומה אחרי שהחבית סגורה, זה, זה יין חשוב, שהוא לא בטל, אפילו באחד ומאה. כמו שאמרנו, שדבר חשוב לא בטל אפילו באלף. עכשיו עוברים לדין השלישי. אם עד שלא גפן קרא שם... אז כשהוא רוצה לתרום תרומה, קורא, תורם מאחד על הכל. כי כיוון שכשהוא תורם, החבית פתוחה, אז כל היין עכשיו יין אחד. אבל משגפן קרה שם, הוא כבר לא יכול לתרום מאחד על הכל, אלא תורם מכל אחד ואחד, כל אחד הוא כבר עומד בפני עצמו בנפרד. כל זה, והמי דברים אמורים בשל יין, אבל בשל שמן. בין עד שלא גפן, בין מי שגפן, כיוון שהשמן מסתפקים ממנו קצת, קצת, אז צריך את הקנקן. הוא טפל אליו לגמרי לגמרי. אז ממילא זה ממש כאילו יש פה רק שמן בכלל בלי קנקן. אז לכן לא קנה קנקן מעשר. וכך, בין עד שלא גפן, בין מי שגפן, עולות באחד ומאה. זה לא הופך אותו למשהו חשוב בקנקן. בין עד שלא גפן, בין מי שגפן, תורם מאחד על הכל. טוב, עד עכשיו דיברנו על שלושת הדברים שכולם מסכימים. עכשיו, מה קורה כשהוא רוצה לבטל את זה? אז ראינו על הדין השלישי, האם הוא יכול לתרום אחד על הכל או לא, שנחלקו בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים, אם הוא יפתח חזרת החביות, זה לא מספיק, הוא לא יכול לקרות שם מאחד על הכל. הוא צריך להראות אותם לגת, רק אז הם נחשבים דבר אחד. אבל בית הלל אומרים, לא, מנוע, מפתח, ולא צריך להראות. עכשיו, האם בית שמאי ובית הלל חולקים גם בשתי הבבות הקודמות? זאת אומרת, למשל, אם הוא עכשיו, אחרי שהוא סגר את החוויות, הוא פתח אותן והוא יקרא להם שם שמאי סרשני. גם פה נגיד שבית שמאי אומרים שגם הקנקן נתפס, אלא אם כן הוא כבר שפך אותם לגת? וכן בדין הבא, שלמרות שהוא פתח את החבית, אם עכשיו הוא יקרא לה שם טרומו, היא חשובה, היא לא תעלה באחד ומאה. ובסילול חולקים עליהם? או, אז נראה ככה. לפי הפירוש הראשון שאנחנו נלמד, אז בוודאי. בית שמאי נחלקו לא רק בבא האחרונה, אלא גם בשתי הבאות הקודמות. ואז, עומר רב חנניה, רב חנניה בא ומקשה קושייה וקשה על ידי בית שמאי. מה בינה לחמישה סכין בגורן? אילו חמישה סכין בגורן. שמא אין תורמינו מזה על זה? אז ברור שאם הם פתוחים אפשר להסר ולתרום מזה על זה. הגורן מקיף אותם. אז כך גם החביות הפתוחות. למה בית שמאי אומרים שצריך לשפוך אותם חזרה לגת? בא רבי ישוע בן לוי. ישוע בן לוי אמר, הקושייה הזאת שהקשר בחנניה על בית שמאי, על הראשונה הושבה. הראשונה כוונה האחרונה. זאת שהכי סמוכה על הסייפלק. לדברי בית שמאי. אבל על הדין שבית שמאי יחלקו, גם על הקודמות, על זה לא קשה. כי המקרה של סכין בגורן זה לתרום מן המוקף. רבי ועמאר על השנייה. זאת אומרת, קושיית רב חנניה קשה על כל המקרים. כי בעצם מה רב חנניה מחדד? שכיוון שאתה רואה בחמישה סכין בגורן שהם נחשבים מוקפים, אז לא מתייחסים לכל שק ושק כמשהו בפני עצמו. אז לא רק לעניין לתרום אחד לשני, אלא גם לעניין שהם יעלו באחד ומאה, וגם לעניין שהקנקן -כן לא יתאפס בשם מייסר. זה פירוש אחד. פירוש שני שהרב מביא, שמבישוע בן לוי אמר, על הראשונה הוא שווה. זאת אומרת, הוא לא מדבר עכשיו על רב חנניה, הוא אומר, כל מה שבית שמאי אמרו את הדין שלהם, שכשסגרת את זה בחוויות, זה נהפך להיות דבר חשוב, וזה לא מתבטא כשתפתח את החוויות, אלא כשתשפוך אותם לגת. בית שמאי אמרו, אמרו את הדין הזה רק לגבי לטרום מן המוקף. אבל לגבי שני המקרים הקודמים הם לא דיברו. שם ברור שאם תפתח את החמית ואז תקרא לזה שם תרומו, היא תתבטל, היא תעלה באכול ומיו. וגם אם תקרא לזה שמאי עשר, הקנקן לא יתאפס. ועל זה רבי בא חולק עליו ואומר, על השנייה. זאת אומרת, על כולם. בית שמאי דיברו רק כדוגמה על המקרה השלישי, אבל באמת הם אמרו את הדין שלהם על כל שלושת המקרים. עד כאן דף ל"ב.